crowd screaming. אוקיי, מה קורה חבר'ה? והיום אנחנו בפרק חדש. עכשיו זה לא סתם פרק. כפי שראיתם, אני קיבלתי למבורג'ק. אבל לא סתם למבורג'ק. למבורג'ק מקראונד צ'סט, אוקיי? שכאילו... למבורג'ק רמה 2, אתם רואים? אני לא יכול, כאילו... אני פשוט... לא תיארתי לעצמי שזה יקרה לי אי פעם מתישהו. שאני יקבל למבורג'ק או כל דבר. מקראונד צ'סט או תיבות כאלו. בקיצור, פשוט נכנסתי, אבל זה היה מוזר. היה לי 5 כרטיסים ויהלומים. אוקיי? אז זה היה מוזר. נשאר לי 4 כרטיסים, הסיכוי ללג'נדרי היה ממש קלוש. קיבלתי 3 גובלינט. מה זה היה עוד? 3 אוג ריידר אני חושב. 52 גובלינים. ואז פשוט בבת אחת אני כזה בא, בום, לא מסתכל, לא, כאילו, לא היה לי גם אכפת, כי הייתי בטוח שאני הולך לקבל איזה אפיק או משהו כזה, ואז פתאום אני שומע את הרעש הזה של הלג'נדרי, ופשוט כאילו, בום, למבורג'ק. אז היום אנחנו נעשה גם, נעשה 2 משחקים או משחק אחד, תלוי כמה זמן יהיה לנו, וזה יהיה מגניב, ויאללה בואו נתחיל. כן, מה עוד? למבורג'ק רמה 2 יכול להוריד פרינסס במכה אחת, שזה משהו מטורף. אוקיי. אני שונא את אלו שמתחילים ככה. מעצבנים. אוקיי, אתה עצבני. למה להיות עצבני? לא יפה. טוב, נעשה לו פה ככה בצד הזה. נהיה מוכנים עם זאפ לכל דבר. אוקיי, אני לא אשים לזה זאפ. תן מכה לבניין. מה? וואו, לא טוב, לא טוב. אוקיי, הוא משחק כזה מהר. אני משחק יותר לאט, כאילו. הוא פשוט זורק דברים. אז בוא נראה. נשים לו פה לבאונד. והלמבורג'ק, אני תמיד מחכה שהבניין ינהל על הלאבאונד וכל מה שהוא שם, ואז אני שם למבורג'ק שיקסח הכל. אוקיי, בסדר, אני בסדר, אתה בסדר, תעשה מה שאתה רוצה. וואו, הוא מטומטם. אוקיי, הוא מטומטם. הוא מאוד מאוד מטומטם. נראה לי שאנחנו ננצח אותו. יש מצב די גדול האמת. בקצב הזה אנחנו נקרא אותו. אוקיי, הורדנו לו בניין אחד, האמת די בקלות. מאוד בקלות. בואו ננסה לשלש אותו. יאללה, משלשים אותו. בואו נראה. אז זה פשוט, תקשיבו, אורייג' הזה. הנה, אני משלש אותו פשוט בלי בעיה. הנה, זהו, good game. זה פשוט שילושים מהירים עם הרייג' הזה, זה פשוט מטורף. בגלל שזה היה כל כך מהר, גם אנחנו נעשה, ברור, עוד קרב. ויודעים מה, אני אנסה נעשה עוד קרב פה בלייב, ואני אנסה להשיג קראונד צ'סט אחרי זה, ונראה אולי אני אקבל עוד איזה מיינר, מי יודע. טוב. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מתחילים עם התחלה טובה. זו התחלה טובה שיש לי לבאונד ולמבורג'ק, או לבאונד ומיני פקה, או דברים כאלו. בקיצור שיש לי לבאונד. למבורג'ק, למבורג'ק. אוי, אבל באמת, בסה שלא צילמתי, כי אם הייתי מצלם זה היה באמת, זה היה אדיר. אוקיי, אז הוויץ', מה שהוא עושה זה טוב בשבילי, כי עכשיו אני יכול לשים פה את הלמבורג'ק. הנה, זה טוב מאוד, כי הם לא יעשו ספלש דמג' גם על הלמבורג'ק. אוקיי. מה? יש לו מירו. אוקיי, זה לא היה חכם, אני חושב. נשים פה מיני פקה. אוקיי. אני אעשה לו... ככה אני אעשה לו. אוקיי, זאפ. יופי. אוקיי, הולך לנו בינתיים אחלה. זה מישהו שיהיה לנו קצת יותר קשה לשלש, מישהו פחות אידיוט. מישהו נורמלי, בוא נגיד ככה.
נשים פה גובלינים. אני לא יודע אם פרינסס רמה 2 מורידה גובלינים במכה, אז אני לא מסתכן. כי רמה 1 משאירה ממש קצת חיים. למה הוא כל הזמן עושה מירור לפרינסס? אבל למבורג'ק רמה 2 לא יכול להוריד פרינסס רמה 2 במכה. את זה אני יודע. ברברים. איזה מיקום של ברברים, ראיתם? זה מקצוען. וואו. למבורג'ק הזה. נשים לו פה גריידר. בסקלטון ארמי אני ממש לא מתייחס, דבר ראשון הברברים יסיימו אותם, ואם לא אז הבניין. אוקיי. זה ממש קל עם הדק הזה. לפעמים יש את האלו עם הדק ספארקי באמת שקשה להתמודד עם הדק שלי, אבל יש כאלו שממש מכסחים אותם. אני אתחיל כבר פה התקפה, ואז מתי שהוא לא ישים לב אני אשים לו פה... רגע. מזל. אני אשים לו או גריידר, איפה שיש לו 100 ומשהו. נו, אתה עם המירור שלך. טוב, שים פה. וואו, כמה זה מוריד. תן מכה או גריידר. הופה, יופי. פה, מהר. אני לא יודע למה שמתי שם ברברים, אבל מהר. יש לי זאפ. אל תשים לי מירור. מה אתה שם? 3, 2, 1. זה היה ניצחון יפה. אוקיי, עלינו אפילו עוד בגבים, למרות שהרדתי קצת, אבל חזרנו עכשיו. אני אעשה גם המשחקים, אני אעצור את ההקלטה, אני אעזור לכם שיש לי קראון צ'סט, ונראה מה יצא, סתם. יאללה, ביי. אוקיי, ואנחנו חזרנו עם הגולדן צ'סט והקראון צ'סט שעכשיו מוכנות לנו. עליתי טיפונת איזה 7 גביעים, בסך הכל כי עליתי והרדתי. נתחיל מהגולדן צ'סט, בואו נראה שתזאפ. אוקיי, כלום. אוקיי, קראון צ'סט. בואו נראה אם אנחנו נקבל עוד איזה משהו מגניב. אוקיי, ככה התחלתי. 3 יהלומים, זה בדיוק מה שהיה לי. זה לא היה לי. אוקיי, לא מקבלים פה כלום. 6 גובלינות. טוב, לא נורא. אז זה הפרק על הלמבורג'ק שקיבלתי מקראון צ'סט. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא. The atomic bomb.